ארגון הפשע אבו לטיף הוא היום החזק במדינת ישראל. סכומי הכסף שהם מלבינים נעמדים במיליארדים. הם מהלכים אימים לא רק על בעלי עסקים, אלא גם על המשטרה ואנשי ציבור, והם זוכים לשיתוף פעולה מבפנים. חדרו עמוק לתוך מערכת הביטחון הישראלית, מנהלים לכאורה רשויות מקומיות, אחת בולטת במיוחד, בכפר רמה שבו הם יושבים. אבל פה הם מצאו את הכסף הגדול. הם נכנסים לתוך מכרזי המדינה. ארגון פשע נכנס עמוק עמוק לתוך מערכת הביטחון. אנחנו רואים שאותם חברות קבלניות שלא היה להם בכלל שום סיכוי להיכנס למכרזים האלה, היום בפרויקטים הכי רגישים במדינת ישראל, וזה מבחינתנו אירוע. יש שורה של אנשים, חלק כבר בכתב אישום, חלק בחקירות, עובדים של משרד הביטחון, עובדים של משרדי ממשלה, של רשויות מקומיות שמשתפים איתם פעולה. יש לו את האנשים במקומות הנכונים, אנשים במקומות מפתח שיודעים לפתוח את הדלתות. זאת אומרת, כשהארגון הזה יוצא עכשיו לאיזה פעילות, יש לו את הבן אדם בתוך משרד ממשלתי, בתוך רשות מקומית. חד משמעי כן. גם בעמדות של פיקוח ובקרה, וגם אנשים שנמצאים במשרות בחירות, באותם גופים שיאפשרו להם בעצם לעשות את מה שהם עושים לאורך הזמן, בלי שאף אחד יפריע להם יותר מדי. אני מדברת לך על פרויקטים רגישים, פרויקטים של גדר ההפרדה, של בניית בסיסים ומתקנים מאוד מאוד רגישים, שאני בטוחה שאם היית יודע מי מבצע אותם, לא היית נותן להם מלכתחילה בכלל לגשת למכרזים האלה. לפי חקירת לאב 433 בשיתוף המלמב במשרד הביטחון, ארגון אבו לטיף היה אחראי על בנייה ושיפוצים של בסיסי צהל, סיירים, מולנבות, תרצה, טבץ, ג'וליס, רשימה חלקית מאוד. הם בנו לכאורה קטעים בגדר המערכת בשומרון, ואפילו את החומה עם לבנון, עם חיזבאללה. עכשיו תשמעו את זה. ב-2001 התפוצצה כאן פרשה ביטחונית חמורה. לאחר חקירה של המשטרה והשבק, הוגש כתב אישום נגד לטיף אבו לטיף ושניים מאחיו, באשמת סיוע לחיזבאללה, מגע עם סוכן זר והעברת מטעני חבלה ואקדחים מחיזבאללה לשטחים. במסגרת הסדר טיעון שכלל כמה שנות מאסר, העבירות הביטחוניות הוסרו. אנחנו מבינים שיש פה סכנה ביטחונית למדינת ישראל, כי אנחנו לא רוצים שהם יהיו חשופים לא למידע שיש בו אותם בסיסים ולא לאמצעים ולא שיהיו חשופים לאמל"ח ולא לתת להם בכלל גישה למקומות האלה. במשטרה מייחסים להם את רצח יועץ שרת החינוך סייר אסמאעיל. איש סוד, אני הקראתי לו מונדר, אח. וזאת תגובת משרד הביטחון. המלמב הוא שחשף וביסס את החשדות נגד הגורמים העבריינים, ומשרד הביטחון החליף באופן מיידי את החברות החשודות.